קוראים בומה ענבר, נולדתי וגדלתי בגבעתיים, חניך, כן, ברחוב בגבעתיים, זוגתי, אשתי הבריאה, שולה, שנינו שירתנו בנחל, היינו בגרעין למשמר דוד, התחתנו, וכשיותם, הבחור שלנו, הוא הגיע לגולני, עבר את הגיבוש, הגיע לאחת היחידות שם בתוך גולני, ממש הגשים את עצמו. ועם כל זה, גם כשהוא עלה לבנון, היה הולך על עם החולצה של יש גבול, על הגוף שלו, והיה בצעירי שלום עכשיו. 15 לאוקטובר 95, שלושה ימים לפני היום הולדת שלי, שכמובן מאז אנחנו, אני לא חוגג את היום הולדת. יצאו עם נגמש, לא ממוגן, לא תקני, על ציר לא בדוק, במקום לא בדוק, הכי צפונה שיכול להיות צפונה, ושם עלו על מטען, ובאירוע הזה נהרגו שישה חבר'ה, ביניהם יותם, ואז בינואר, איתי שחל, החבר הכי טוב של יותם, היה קשה לו מאוד לקבל את זה שיותם נהרג, ואז בנסיבות טרגיות, הוא גם כן נפרד מאיתנו. הם קוראים שורה אחת אחרי השני, ואני הייתי נושא כל הזמן את התמונה של שניהם. כמובן שעברתי תקופה מאוד קשה מבחינה נפשית, דיכאונות וכל מיני כאלה דברים. ברוך השם יצאתי מזה, בעזרה שקיבלתי מבחוץ. הייתי בזמנו בין מקימי פורום משפחות שכולות ישראליות פלסטינאיות, ואז גם נחשפתי לשכול הפלסטיני. במסגרת הזאת הייתי בהרבה מגעים עם הפלסטינאים, היה לנו שלב שיסדנו מין איזו קבוצה כזאת שהייתה מעורבת עם הורים שכולים וראשי ערים, ופוליטיקאים שיצאו מהפוליטיקאים התחילו להגיע בקשות ועוד בקשות ועוד בקשות בומה תעזור לנו. ואני החלטתי להתרכז בעיקר בעשייה ההומניטרית, ואני רואה בפעילות הזאת ממש win-win. קודם כל זה עושה לי טוב, שאני בתוך הפעילות, זה דבר שני, זה עושה להרבה אנשים טוב. כרגע באמת רוב זמני בעניין ההומניטרי וליווי החולים הפלסטינאים שיוצאים מעזה או רוצים לצאת מעזה לטיפול בבתי חולים בישראל, ורובם בתל השומר. אני נמצא כאן כמעט כל יום. אני יותר עסוק בעניין של קבלת אישורים, השגת אישורים, בתוך הבית חולים, בציוד רפואי, בתרופות. יש כאן ילדה שיש לה בעיה בנשימה, ריאות וזה, הייתה צריכה מחולל חמצן. רכשנו לה ציוד של מחולל חמצן ידני. היום את רואים את הילדה הזאת, שהיא בת 3-4, בדרך כלל יושבת על השולחן כאן בזמן הזה, מסתובבת חופשי. יש כאן מלונית שבו נמצאים הפלסטינאים בין טיפול לטיפול. לצאת מעזה זה בעיה. אז מצאו מקום שנקרא מלונית, הם גרים שם, אנחנו מביאים להם אוטו מלא אוכל, שזה כולל הכל, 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 הכל. אנחנו פעמיים בשבוע מארגנים סדנה לנשים הפלסטיניות. בסדנה יושבות סביב השולחן בסביבות 15-20 נשים, שאתם צריכים להבין, שאני מדבר על האישה הפלסטינאית, זה או אמא או סבתא, שמגיעה כמלווה לילד הפלסטיני שמגיע, רובם מגיעים מעזה, רובם חולי סרטן. אז הסדנה הזאת לנשים האלה, שכל היום הם בכאב שלהם לדאוג לילד, להאכיל אותו, לדבר איתו, לתקשר איתו. מבחינתי זה נותן המון לנשים, וזה נתינה, זה עשייה משותפת. יש לי בנוסף לזה פרויקט של כדורגל, שמפגיש ילדים ישראלים וילדים פלסטינאים, שהקמנו בזמנו עם הפועל תל אביב, בדרום הר חברון. מפעם לפעם ארגנתי משלוח של בגדים חדשים וצעצועים חדשים וספרים חדשים לעזה. עזה מעבירים לעמותה שנמצאת בעזה, היא מחלקת לנזקקים, לחולי סרטן.
אני גם אוהב להתחיל פרויקט ואחרי זה להעביר אותו לעמותה או למישהו יותר מאורגן לזה, ואני אתן שתי דוגמאות. אחד זה ערב יום הזיכרון האלטרנטיבי. אני ב-2006 יסדתי פעם ראשונה את ערב יום הזיכרון האלטרנטיבי בתיאטרון תמונה עם 600-800 איש. הרעיון הוא בעצם היה להביא את השכול הישראלי והשכול הפלסטיני דווקא ביום הזיכרון למרכז תל אביב. לוחמים לשלום לקחו את זה על עצמם, ולאורך כל השנים הם עושים את זה. לפני 20 שנה אני התחלתי בזמנו עם הימי ים, הבאתי כל שנה בסביבות 1,000 ילדים, שחלק מהם פעם ראשונה מבקרים בים. והפרויקט הזה היום ממש עובד בגדול. אני היום כל מה שאני עושה, 24/7/365 יום, בתור אדם פרטי, התיק שלי, הטלפון שלי, הדלק שלי והאוטו שלי והזמן שלי. אני לא עובד אצל אף אחד, אני לא חייב לאף אחד דין וחשבון. אף אחד לא יכול להגיד לי כן לעשות או לא לעשות. יש לי מחויבות בעיקר בשביל האנשים שתורמים לי כסף, שסומכים עליי ב100%, שהכספים האלה ילכו לעניין הזה. בשביל הילדים שלנו, בשביל העתיד, רק עשייה משותפת. אני מאמין במשפט הזה, ממשלות חותמות הסכמים, אנשים עושים שלום. אני מאמין שלי שעשייה שתהיה משותפת לשני הצדדים, פלסטינאים וישראלית, בכל כל מיני תחומים, אם זה ספורט שאני מארגן משחק כדורגל, או אם זה במוזיקה, בטח באייטק, בטח בחקלאות, כל מיני מיזמים משותפים, שיהיו משותפים לשני הצדדים, ויהיה לשני הצדדים אינטרס להפעיל אותו. השילוב של עשייה משותפת ביחד, זה יכול להוביל את המנהיגים שלנו להבין שבעצם אפשר גם אחרת. להצליח לזהות את מספר האוטובוס שעליו יש להעלות או לאתר אנשי קשר בנייד, אלו משימות בסיסיות שאנחנו אפילו לא חושבים עליהן. אבל בישראל 2019 ישנן נשים שזקוקות להשלמת השכלה כדי להצליח במשימות בסיסיות הדורשות קריאה וכתיבה. يعني تعلمنا حروف تعلمنا الاسم وزي كده يعني تجميل الاسم صرنا نعرف اسمنا بالعربي وبالعبراني صرنا نعرف اسم عيننا نطلع رقم التليفون يعني اطلع رقم اسم ولدي من التليفون مثلا وعلى رقم. השנה, משרד החינוך החליט להפסיק את התוכנית להשלמת השכלה לנשים בדואיות בנגב, תוכנית שתקציבה הוא בסך הכל 2.5 מיליון שקלים בשנה. התוכנית אפשרה למאות נשים להשלים השכלה בסיסית, בגרות, ואפילו להגיע לתואר אקדמי. היום אתם מתכנסים כי נפל משהו. התקציב של הפרויקט הזה, החשוב הזה, שזה גרושם, מתאדה. אני מכפר לא מוכר, סרנוק, אבו קוידר. הייתי הולכת ברגל. אין היה, לא היה אוטובוס, בבוקר שעה, ואחר הצהריים כמעט שעה, בכיתה זין. וכל יום ללכת ולחזור, ולחזור גם בשמש, בשעה 2-3, ובעצם מאוד קשה היה לנו. אבא שלי לא הסכים. הרבה בנות ככה, לא אני היחידה. אבל מרצון ואהבת הלימודים, אני בלילה רואה הלימודים שאני יושבת על כיסא ולומד. 16% מהנשים הבדואיות מעל גיל בית ספר סיימו 12 שנות לימוד. רק 24% מהנשים הבדואיות בנגב עובדות. כל שנה המדינה מנסה לקצץ את הסכום הפעוט הזה שהוא כולו 2.2 מיליון שקל. יש פה הבנה שזו סוגיה הומניטרית חברתית א' כל, שאנחנו חייבות להתגייס למענה כנשים וכאימהות א' כל. אישה שנשרה מהלימודים והתחתנה בעבר בנושאי בוסר, ואחרי 20 שנה, 25 שנים, קיבלה הזדמנות שנייה להשלים השכלה, זה משנה את הדימוי העצמי שלה. זה פותח בפניה הרבה אפשרויות להמשיך לימודים, השכלה ולעולם התעסוקה. הבעלים והחברה שלנו התחילה ללמוד שיעור מאוד מאוד חזק, שבסופו של דבר האישה חייבת ללמוד, חייבת לעבור את השלב הזה בשביל באמת להתקדם ולקדם את החברה שלנו. דווקא בחברות מוחלשות מבחינה סוציו-אקונומית, בטח גם לאומית, מנוע הצמיחה המרכזי שכולם מצביעים עליו הוא הנשים בחברה הזאת. אתה צריך להיות סופר וומן כשאין לך תחבורה ציבורית, אתה צריך ללכת כמה קילומטר עד הצומת ואז לתפוס את האוטובוס שמגיע עד הספח. יש פה הרמה של כשלים. הסיפור הוא סיפור של חוסר רצון פוליטי שהיא אוכלוסייה בדואית.
עובדת בנגב, ושיהיו אנשים בטוחים שיש להם אוכל להביא לילדים שלהם. גם צדק חלוקתי וגם היגיון כלכלי. שני אלה מחייבים לא רק שהתוכנית הזאת תמשיך, אלא שהיא תורחב, ושיבינו שהיא רק הפלסטר על הפצע הגדול והמדמם של חוסר התשתיות וחוסר הטיפול במערכת החינוך במגזר הבדואי. אחרי שסיימתי הלימודים, התחלתי לעבוד כסייעת בגני ילדים, 15 שנים. החלטתי להתחיל ללמוד תואר, שאני אולי מורה, גננת, משהו, תפקיד משהו בחברה, שיותר חשוב לי. יש תוצאות בשטח, יש הרבה נשים שהיום הם המשיכו את הלימודים לאקדמיה, והם תואר ראשון ותואר שני היום. במהלך הכנת הכתבה הפנינו שאלות למשרד החינוך. המשרד שיגר את התגובה הבאה מפי סטודנט לדוברות. ככל שהמשרד יקבל תקצוב לטובת הנושא, הרי שהוא ימשיך לקדם אותו. לשאלתנו, מדוע משרד עם תקציב של 60 מיליארד שקלים לא מוכן להמשיך לתקצב ב-2.5 מיליון שקלים את התוכנית, לא התקבלה תשובה. אני גאה בעצמי. אני לא כמו מישהו שיושב בבית גוף שאין לו כלום לעשות. אני, יש לי תפקיד בחברה. הוויכוח הזה התרחש בעוטף עזה, סמוך לקיבוצים ניר עוז ונירים, במהלך תערוכה בגלרת הבית הלבן. המבנה נבנה במקור על ידי אחמד אבו סיטה, אחד מתושבי הכפר הפלסטיני אל-מעין, שנהרס ב-48. אז אני רוצה קודם כל להגיד ערב טוב מאל-מעין. חשוב שאנחנו נכיר בזה שאנחנו נמצאים על אדמת אל-מעין. חיים פרי מקיבוץ ניר עוז הסכים לארח את התערוכה מכאן, משם, שיזם איתן ברונשטיין, למרות התנגדויות שהתעוררו מראש המועצה ומחברי קיבוץ לאחר פרסומים באתרי ימין. אני חושב שהדבר החשוב ביותר זה לשנות קצת את הנרטיב הציוני שבאנו אל שממה. מעולם לא הייתה פה שממה. בכל מדינת ישראל חיו אנשים, החל מאוניברסיטת תל אביב שיושבת על שייח מונס, וכלה בכל האזור הזה שחיו בו אנשים. אתה צריך להבין שהכל היה חושות ניבות, זה היה קל מאוד לנסוע עם בולדוזר, לדחוף, ולא רואים כלום. מקומות שהיו בתים, היה שם אחד ועוד אחד, נשארו כמה בלוקים, שרידים, וזהו. זה נשאר בגלל שני דברים. א', ראשוני קיבוץ נירים אחרי מלחמת השחרור ישבו פה, ודבר שני, זה מיד הפך להיות בסיס מערבים צבאי. ההיסטוריון והגיאוגרף הפלסטיני סלמן אבו סיטה נולד ב-1937 בכפר אל-מעין, גורש ממנו עם משפחתו כאשר היה בן 11, ומתגורר כיום בבריטניה. They came to attack us in 24 armored vehicles and they destroyed our building, they destroyed the school which my father built in 1920, they destroyed the oil well, the water wells and the flour mill, and we have lost about 15 people killed in that attack which came on 14th of May 1948. בתערוכה הוצגו מפות שהכין סלמן אבו סיטה, סרטונים עם עדויות מיום גירוש הכפר ותמונות של אבו עלה, הנכד של מי שבנה את המבנה בו התקיימה התערוכה, אשר מתגורר כיום בחאן יונס. אני באתי במיוחד לראות את המקום. שמעתי שיש גלריה פה, וזה מאוד סקרן אותי שיש פה גלריה ולא שמעתי עליה. קודם כל אני באה לכל דבר שיש כאן. גלריה ששייכת למישהו הוא שכן שלי, וחוץ מזה זה מעניין אותי. אם אני מסכימה או לא מסכימה זה בכלל לא שייך. רוב באי התערוכה יכלו להתחבר למסר של הכרה בהיסטוריה הפלסטינית של המקום. אך המסר של יוזם התערוכה כלל גם תמיכה בזכות השיבה. אני חושב שמוסרי היה שכל אדם שנעקר בעולם, כולם, יהודים, פלסטינים, יהודים מעיראק, יהודים מפולין, כל אדם בעיקרון שנעקר מהבית שלו, יש לו זכות לשוב. אם הם רוצים לחזור, צריך לראות. אני אומר, איך פותרים את הדבר הזה באופן מעשי? אני כמובן לא מדבר על גגרש מישהו. אחד הסרטונים בתערוכה הציג את עמדתה של הילד רם, נהגת אמבולנס מקיבוץ נירים, שהוריה התגוררו תקופה בבית הלבן לאחר 48.
איילת הציגה זווית מפתיעה ביחס לפליטים הפלסטינים שגורשו מאלמאין ונמצאים כיום בחאן יונס. אני אשמח לפגוש אותם, כי אני באמת מרגישה שיש לי געגוע לצד השני, לא בתור כובש. ומה אם הם היו רוצים לחזור, לממש את זכות השיבה שלהם? תראה, אני לא אפנה להם את הבית שלי, אבל יש פה מספיק אדמות שברצון. כאילו באהבה, זאת אומרת, אם הם רוצים לחיות איתי, אני רוצה לחיות איתם. מי שרק מדבר איתי על זכות השיבה, אז שילך לחפש את החברים שלו. אני לא מוכן לדבר על הנושא הזה בכלל. אתה אומר, תקבלו את כל החבר'ה בחזרה, ומה זה אומר, חבר'ה? שלא יהיה מקום בשבילנו. אז יאללה. אי אפשר להחזיר את ההיסטוריה. מי מדבר על להחזיר? ברור שלא להחזיר. זכות השיבה זה להחזיר את ההיסטוריה. לא. המלחמות נגמרות, מלחמות גדולות. נגמרות בעוולות. זאת אומרת שנשכנע את כל הפלסטינים שיבטרו, אתה אומר. כן. מבחינת ברונשטיין לא מדובר במשחק סכום אפס. שיבת הפליטים לא בהכרח באה על חשבון הציבור היהודי. סלמאן אבו סיטה ממש לא מתכוון לוותר על זכות השיבה, והוא רואה אותה כפתרון למצוקות איתם מתמודדים הפליטים הפלסטינים כיום. הקיבוץ באלמאין are at a density of 7 persons per square kilometer, while the density of us, the refugees in Gaza Strip, is 7,000 persons per square kilometer. This travesty of justice will never be permanent, and the right of return will be an inevitable conclusion. כואב לי שהשליטים שלנו רוצים שאנחנו נילחם זה בזה, אנחנו כלי בידם, אנחנו משחקים את המשחק שלהם, אני מסרבת לשנוא, אני רוצה לחיות עם אנשים שרוצים לחיות איתי. אני לא אומרת עכשיו זכות שיבה, לא זכות, אדמה היא של כולם. הטענה ששיבת הפליטים הפלסטינים מאיימת על קיומם של היהודים במדינה נמצאת בקונצנזוס. אך האם פתרון צודק לפליטים לא יוכל להתממש בתהליך של הסכמה וללא יצירת כל עוול חדש? האם מי שרוצים שלום אמיתי יכולים להתעלם ממיליוני הפליטים ומדרישותיהם? הרשימה המשותפת שיחדת כל המפלגות הערביות בתוך ישראל ב-2015 התפרקה לה ב-2019. מהלך די דרסטי, במיוחד לאור זה שהמציאות החברתית-פוליטית ממשיכה להיות עוינת כלפי הפלסטינים אזרחי המדינה. אבל מה שמעניין אותנו זה לא פירוקה של המשותפת, אלא מה היו אתגריה והישגיה. برايي اهم انجاز للقائمه المشتركه هو تحويل ممثلين المجتمع الفلسطيني في الداخل من احزاب صغيره الى ممثل الى جسم رسمي يتم التعامل معه بشكل رسمي كممثل شامل للمجتمع الفلسطيني في الداخل يمثله في جميع المحافل. استطعنا أن نصل إلى مستويات من متخذي القرار على الساحة الدولية مثل نائبة الأمين العام للأمم المتحدة، مثل وزيرة خارجية الاتحاد الأوروبي وآخرين، فقط بكوننا قائمة مشتركة في حينه. زي شهم يشفين بمسجرة أخات مشتفة هم يخلو جاملة أشبيع شبعد رشي رشيوت يتفكيد بصورة كثيرة يوتير نخونة يعود بوفن مشتف וכולי. היום למשל גם ועדת המעקב עושה עבודה ממש טובה בשטח, אנחנו לא מרגישים אותה, והיא זוכה לשיתוף פעולה טוב עם הרשימה המשותפת שהייתה. אלה היו ההישגים שהמרואיינים מנעו בהתחלה לכתבה הזו. אזכורים אלה היו בבחינת ניתוח פוליטי די כללי ומוכר בשיח הציבורי הפלסטיני. כשהתעקשתי דרשתי דוגמאות ספציפיות להישגים, התקבלו תשובות אחרות. אני חושב שעיקר ההצלחות, ככה אינטואיטיבית אני אומר את זה, בלי שאני בודק את זה, למשל חוקים בתחומים הכלכליים. חוקים שאיכשהו אינקרימנטליים, לא חוקים מהפכניים. بس بقدر اقول انه كقائمه مشتركه الانجاز الكبير اللي وصل لصدى كتير كبير هو خطه 922 اللي هي اشتغلت عليها القائمة المشتركة مع المجالس المحلية العربية، اللجنة القطرية للمجالس المحلية العربية، اللي هي تخصيص خطة خماسية تقريبا تخصيص حوالي 10 مليار شيكل للمجتمع الفلسطيني في الداخل. نعم، يعني خلال عملي كرئيسة لجنة مكانة المرأة استطعت مثلا أن أحقق ميزانية من 25 مليون شاكل لخطة خماسية بنيتها ل السلطات المحلية العربية لدعم مشاريع خاصة بالنساء،
وبدأت وزارة المساواة الاجتماعية بتوزيع هذه المنح على السلطات المحلية العربية. برئاسة اللجنة أيضا نجحنا بسن قانون الذي يعطي المرأة المعتدى عليها جنسيا الحق بأن تكشف عن هويتها أمام الإعلام دون أن يتم محاسبتها قانونيا. قمت بتحصيل ميزانيات بملايين الشواقل لإضافة أسرة ومراكز علاج للنساء اللواتي يعانين من اضطرابات في التغذية. למרות ההישגים הספציפיים שהוצגו עד כה, שיח האכזבה מלמפלגות הערביות בכנסת עדיין נוכח בחוזקה בקרב הציבור הפלסטיני בישראל, כפי שעלה ממשאל הרחוב שיזמנו לפני כמה חודשים. אני משלח אנטחייב לאנדו במפעוניש, אעדע אל כנסת כלייתן. נוקטה ושאתו רשדיד. לא, אני מה באנטחייב לאנו אני בשוף בסרוחה, יעני. אעדע אל כנסת לערב, וג'וד הן או עדם וג'וד הן נפס אלשי. لماذا هاي كانت توقعات غير منطقية أيضا وغير حقيقية؟ برأيي غير منطقية لأنها جرى التعامل مع القائمة المشتركة وكأنها تعمل في فراغ. الوحدة كانت مهمة لنا وكانت رغبة جماهيرية ولكن لم تقرأ بكل أبعادها في واقع من أسوأ الأوقات في هذه البلاد. هذه حكومة قررت بالفعل يعني الذهاب قدما بمشروعها السياسي اليميني الذي يريد تكريس الاحتلال. ما قراءه شخلا لاخزبه ذاتي יש אני יכול להבחין בשתי קטגוריות של אכזבה. אכזבה שהיא מוצדקת בעיניי, שיש חברי כנסת שלא ממש מלאים את התפקידים שלהם ומגיעים לכנסת והם חושבים שזה מקום נחמד להיות בו ולקבל את כל התנאים הטובים וכו', ויש כאלה, לא הרבה. והאכזבה שהיא נובעת מזה שהאזרח בעצם מטיל על חברי הכנסת הרבה דרישות שהן לא מציאותיות. עוד פעם, חבר הכנסת הוא לא שר. القوانين التي قدمناها كأعضاء كنيسة في المشتركة تتعامل بشكل كبير مع القضايا اليومية والحقوق المدنية لجماهيرنا العربية الفلسطينية، تتعامل أيضا مع قضايا الفقر، تتعامل مع مخصصات التأمين، تتعامل مع التعليم، مستوى التعليم. في آلاف القوانين اللي تقدمت من أعضاء كنيسة عرب ومن القائمة المشتركة ومن على مدار السنوات، عشرات الاستجوابات أسبوعيا من أعضاء كنيسة من أعضاء الكنيسة العرب، عشرات ومئات التوجهات الأسبوعية لوزارات لمطالبة بأمور اللي هي حياتية، إن كان يعني أنا بقدر أحكي من تجربتي، يعني منقدم استجوابات على وضع الأسرى في السجون، ومنقدم استجوابات على البنية التحتية في القرى، منقدم استجوابات وقدمنا استجوابات على وضع البنى في المدارس. ההישגים המעטים, הבודדים והמוגבלים באיכותם שהמוריינים הזכירו, מתרחשים בצל אתגרים וקשיים רבים. המשחק ותוצאותיו ידועים מראש. החקיקה נשלטת באופן מוחלט על ידי הקואליציה. לקואליציה יש ועדה, ועדת שרים, שבראשה עומדת שרת המשפטים היום. שר המשפטים בדרך כלל הוא יושב ראש הוועדה. ושר המשפטים הוא באופן כללי, מגיעות אליו הצעות חוק. והוא מחליט את מי הוא מקדם, את איזה הצעות הוא לא מקדם. ובאופן לא מגזם להגיד שרוב ההצעות של האופוזיציה, בעיקר של הערבים, הם פוסלים. בפסילה שמית. למה? למה? כי הם לא רוצים לקדם חברי כנסת ערבים. אנחנו גם מוקיידים בלעדוות הפרלמניה שלנו. באמכן استعمالها. يعني אנחנו נקדם כל אסבוע طلب לבחת מסתעג'ל. في إحدى اللجان وطلب للبحث في الهيئة العامة وطلب واستجواب سريع. الأمر منوط برئاسة الكنيسة ورئاسة الكنيسة عملت بشكل واضح في السنوات الأخيرة على إقصائنا من هذه النقاشات وعدم قبول المواضيع التي نريدها. יש מגבלות שהם מטילו על עצמם. למשל שהם לא מוכנים להיות בקואליציה. לא שהם קוראים להם לקואליציה, אבל ברגע שאתה אומר שאתה לא רוצה להיות בקואליציה, זאת אומרת, אתה אומר, אני לא רוצה להשפיע. אני אינסאני וואקעי, וכולתה קבל מרות, יעני, לא אחד ידהב ללכנסת ליוחדת ת'ורה. في الكنيسة بعملوش ثورات، في الكنيسة بخطو خطوات وبراكموا إنجازات يوم ورا يوم ورا يوم. أنا شوف شاتسيبور عربي مع سكرين شرائتي، مشال في عربي سكرين هيو، شاتسيبور عربي روتسي هربي شتوف بوليتي وهربي شتلفوت.
זה לא נכון שהערבים בדלנים. זה ממש לא נכון. הציבור הערבי רוצה שחברי הכנסת הערבים יהיו בקואליציה, ישפיעו, יביאו תקציבים. הדבר האבסורדי זה שהציפיות של הציבור הפלסטיני בתוך ישראל לא תואמות את היכולות של המפלגות הערביות, מה שיוצר חוסר אמון ואכזבה מתמשכת. שאלה הנשאלת, האם הציבור הערבי-פלסטיני בתוך ישראל ימשיך כך ואו ינמיך את סף הציפיות שלו. הסביבה זה נושא של הגנת החיים שלנו, והפקרת הסביבה זה הפקרת החיים שלנו. פספסים את האיום הכי גדול במדינת ישראל, כי אם אין לנו אוויר ואין לנו מים ואין לנו מזון נקיים, אין לנו חיים. בעתיד שאתה תשב על הים, אתה תראה מול העיניים שלך לא אופק, אלא ילך לך הדופק. זה העשר שנים האחרונות שלנו להגן על הכדור הזה ועל רצועת חוף הים התיכון. אנחנו ממש עכשיו נמצאים בעיצומו של המשבר האקלים. האקלים לא מתחלק השינוי הטמפרטורה בעולם באופן שוויוני, והאזור שם הולך להתחמם פי שתיים. קודם כל זה פוגע באנשים המוחלשים, באוכלוסיות המוחלשות. אף פעם זה לא גיל מוקדם מדי. שמעתי שהקוטב מתייבש ותהיה הצפה עולמית, ויש כל מיני אנשים שנמצאים שם ונוהגים ממש לידינו ופשוט מתעלמים מכל התהלוכה הזאת. שימצאו מקום חנייה מהר והצטרפו אלינו. זה לא משנה אם אני ערבי, מאום אל-פחם, יהודי מתל אביב. האינטרס שלי שיהיה לי אוויר נקי, שתהיה לי תחבורה ציבורית, שהילדים שלי יוכלו לחיות בעולם בעוד 20 שנה. יש פה סיפור של כמה חברות חזקות, עשירות, שמנצלות אותנו בשביל הרווחים שלהם. מה שדחוף זה לבנות בחברה כוח פוליטי חדש, כוח סוציאליסטי, מפלגה סוציאליסטית של מעמד העובדים, שתשים את האינטרסים שלנו לפני האינטרסים של התאגידים והטייקונים, גם בהקשר הזה, גם בהקשר הסביבתי. הדרישות צריכות להיות שהממשלה מתחייבת להפחתת פליטי גזי חממה, מתחייבת לשמירת השטחים הפתוחים, מתחייבת לשמירת הנחלים שמתייבשים, מתחייבות לשמירת ים המלח, מתחייבת כל הנושאים שכיום ישנו נגע סביבתית ופגיעה בסביבה, להפסיק את זה ולנסות לחזור את התהליך אחורה. אנחנו פה, כל האנשים האלה דורשים מכל המועמדים, מכל המפלגות, לשים את הנושא הסביבתי במרכז. יש פה התגייסות מטורפת של המון המון ארגונים שבעצם התכנסו יחדיו להוביל מאבק חברתי סביבתי משמעותי 10 ימים לפני הבחירות, כדי להעביר מסר מאוד ברור לממשלה שאי אפשר להמשיך להתעלם מהאתגר הסביבתי הכי גדול של החברה האנושית, לגבש תוכנית ולשים תוכנית אסטרטגית שאומרת אל היעדים שלנו. אנחנו רוצים להעביר את המהפכה האנרגטית בישראל, לשאוף ל-100% אנרגיות מתחדשות הכי מהר שאפשר. אנחנו רוצים לפתור אותנו מבעיית הפקקים והכבישים. אנחנו רוצים לחולל פה מהפכה שתצעיד את מדינת ישראל ואת המשק הכלכלי הישראלי להיות המובילים בעולם כמו שאנחנו ראויים להיות.